כמו במקומות אחרים, כפר נחום וכולי, אני מבקשת מאלה שמכירים את הכל, פשוט להתעזר בסבלנות או לעשות אוף במכשיר ולנוח. אני הולכת להגיד דברים ככה ממש מהבסיס, מההתחלה. אני מתחילה בכך שאת הקומפלקס הזה תקום חומה גדולה של הפרנסיסקנים של נצרת, שהחלונות בחוץ הם כבר חלונות שמספרים לכם את הסיפור של נצרת. הכוכב למעלה על הסורגים, זה הכוכב שאומר שאתם נכנסים בעצם למעונה של מרים. היא סטלה מריס, היא הסטלה, היא הכוכב, כוכב יעקב, כוכב הים, כוכב ה... כן, התקווה. אתם רואים שהמשולשים בראש החלונות תואמים למשולשים שאתם רואים בחלונות שם, מולכם בפסאדה, והמבנים למעלה, וכך למעלה למעלה עד סוף התקווה. התקווה של המשולש תהיה הניסוח הקלאסיקו של הגיאומטריה של הארכיטקטורה, וזה הראש של M, M ו-Mary, ו-Mary זה גם של A ו-Maria, A ו-M. מזר הפרנסיסקני עם הבעלים, אז תסתכלו, אתם רואים שם את הידיים, ואני עכשיו מתנס, מזר הפרנסיסקני הוא זה שמוביל אדיקות מיוחדת, אדיקות מיוחדת. הייתה פה הרצה לבית, גם בעולם האורתודוקסי, אבל אנחנו תכף נשאל מה כאן הופך את זה לעולם קתולי מביניים. אז מה אתם רואים בשער? אתם רואים המון מרים. הנה, אומרים לכם, שימו לב, העולם של מרים, הכוכב והאם, ואפילו אתם רואים שלמעלה זה הופך להיות מין שושן צחור, תסתכלו מהצד, זה אחלה גדר, כי היא גם אימתנית, אבל היא גם משפרצה את השושן. אני בלילה רואה את האוזניים, כבר שזה לא הייתה טעות, אתה דיברת? אני כל הלילה דיברתי. זהו, אני פשוט דואגת. אני דיברתי מתוך שינה. אה, אוקיי.